כי פה אין קיר. פה. יש פה קיר, וכאילו יש את הקיר ויש אותי. זה לא נכון להגיד ככה דבר כזה. יש פה קיר. לא, אין פה קיר. מה שאתה רוצה. תסביר לי מה השאלה, לא יודע מה השאלה. לא, אתה מבין, אתה אומר מילים שהם... אין בעיה, מסכים איתך. מה השאלה? מקום. שמעת פעם על מושג שנקרא מקום? כן. אני, אוקיי, עכשיו, כל המקום כולו בתוכך? כן, אני מסכים להגיד שאני חווה פה קיר, אבל לא שיש פה קיר. עזב אותי מהקיר, עזב אותי מהקיר. אתה בתוך המקום, המקום בתוכך. אתה בתוך המקום, או המקום בתוכך. יש מרחב זמן מקום. אני חווה... שלשום, היה כדור הארץ? לא שלשום, לפני טריליון שנה, סתם, לפני 7,000 שנה, היה כדור הארץ? אתה היית קיים. היית קיים? כן. אתה, של עכשיו, היית קיים לפני 7,000 שנה? כן, בטח, זה כי אתה מדבר על 7,000 שנה, זה רק חוויה שאתה מספר לי איזשהו משהו, דמיון. מה שאתה מתכוון שלי היה קיים לפני 7,000 שנה, כרגע קיימתי, הרי אני מבין אותך. אז אתה מתכוון להגיד שכרגע קיים אצלך חוויה של 7,000 שנה? כן, כן. חכה, שנייה. בסדר, לא, אני... בסדר, אז מה אתה אומר? אז אתה אומר שהזמן בכלל לא קיים מחוץ עליך. אתה אומר... לפני 7,000 שנה לא היה שום דבר. כרגע יש חוויה שהיה לפני 7,000 שנה. זה מה שהוא אומר. לא, לא, אני אתעקש, אני אגיד לך, לא, זה בתוכי. אין זמן. למרות שאתה לא באמת בטוח שאין זמן. אתה יכול לדעת שמהצד שלך, אתה כרגע חווה שעה של לפני 7,000 שנה. אתה לא באמת... אין לדעת, זה מה שאינה ברורה. נכון, מהצד שלי, נכון, פרספקטיבה. עכשיו השאלה היא כזאת, לדוגמה. אתה מכיל את הזמן בעיקרון? אני טוען שלא, אני טוען שאתה רק צופה בדברים שקורים בזמן. אבל אם אתה מכיל את הזמן, זאת אומרת שאתה מהווה אותו. אתה יותר גדול מן, אתה יוצר את הזמן ואת המקום. זה לא... תרכז, תרכז. כן, מה שאתה אומר זה נכון. כן. מה שאתה אומר זה נכון, בתנאי שאתה לא קיים בכלל. תרכז טוב טוב. זה יהיה נכון לומר שהזמן והמקום בתוכך, בתנאי שאתה לא קיים בכלל. אבל אם אתה קיים, אז אתה כבר בתוך זמן ומקום. עוד פעם, אם אתה אומר, תקשיב, אם אתה אומר, תקשיב, אני אלוהים, למרות שזה נגיד שזה לא הגיוני, אם אתה אומר, תקשיב, אני אלוהים, אני לא קיים, אין שום דבר נפרד ממני, אני מחוץ לזמן, מחוץ למקום, לא חווה נפרדות משום דבר, מחוץ לכל הדברים, ובתוכי, אני מהווה את הזמן ואת המקום שהם בתוכי חלקים ממני, ואני לא יכול להיעלם כי אני הראשון, שזה מה שאני רוצה שתבין שאתה בסוף. אבל כרגע שאתה אומר אני, אתה לא מתכוון, שאתה אומר למישהו, תקשיב, אני רוצה להזיז את הרכב, אתה לא מתכוון, תקשיב, אני שנמצא מחוץ לזמן ולמקום, שמכיל בתוכו את כל הזמן ואת המקום, שמהווה אותך, אותי, זה, זה, אתה לא מתכוון לזה. תבין, רגע, תתרכז, תתרכז, כי אם אתה... מהווה את המקום, אז כשאתה אומר למישהו, אני רוצה ללכת לשם, למי אתה מתכוון שאתה אומר אני? אתה מתכוון למצומצם. נכון? נכון. אז זה אומר שאתה לא מתכוון למי שמהווה את הזמן ואת המקום. נכון. יפה. אז אני בעדך, אני בעד שתגיע להבנה, עכשיו תתרכז. אני בעד שתגיע להיות אלוהים. מה זאת אומרת להיות אלוהים? שתהיה בחוויה שאתה הראשון, שכשתגיד למישהו, אני רוצה לזוז לשם, אתה בעצם להתכוון, אני זה רק שם של מישהו. אז אתה אומר, משה, אתה אומר, אני. מישהו. לזה קוראים אני, לזה קוראים משה. אני רוצה לזוז לשם. כמו אתה מדבר על הכיסא, הפיל רוצה לאכול. אני רוצה לזוז. מה אתה? משפט אחרון, ברכה. כן, זה, אוקיי. תקשיב, יש אנשים בחדר. עכשיו, לכל אחד קוראים בשם אחר. 1, 2, 3. ולגוף הזה קוראים אני. אז אני רוצה לדבר על הגוף הזה, אני אומר, משה, רוצה לדבר על זה, ואני רוצה לדבר על הגוף הזה, אני קורא לו אני. וזה לא אני, אני פרסונלי, לא קצור אליי, אני מחוץ. עכשיו, ככה קוראים לזה עכשיו, שנייה. ואתה תהיה גם וגם, אין לי בעיה שתגיד, אני המציאות שעושה את עצמי בצמצום הזה, שעושה את זה, וזה סבבה. אבל אתה לא, אתה באמת שם. עכשיו, אבל. האני שפה, לא הכל בתוכו, הוא נפרד משאר הדברים, וזה בתוכו. עכשיו, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לנפרד. נכון, השכל שלי כבר, בהבנה, אני כבר נמצא שם. נכון, אני, כאילו יש לי כמו דילי. החוויה היא עושה, אני. אבל בהבנה, אני מתחיל, אני חווה את זה לראות את זה. אני חווה שבעצם, לא... תתרכז, אתה לא טעית בגלל זה, אתה טעית בגלל סיבה אחרת. יש מלא פילוסופיות שאומרות,
יש על זה פרק אחר. כן. כי אם זה מספיק מעניין, זה בספר, וזה מספיק מעניין, זה בספר, אוקיי? משהו על חלומות, נראה לי. זה פרק, או בפרק של חלומות, או בפרק אחר. כן. יש תפיסות שחושבות שהעולם הוא השתקפות של התודעה שלך. וכל מה שאתה רואה זה בכלל בתוכך. הם לא מתכוונים לזה שאתה אלוהים. מתכוונים לומר שהכל בתוכך, משהו כזה, כן? אבל זה לא נכון. כי אם יש אני ולא אני, אז לא הכל בתוכך. אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לכך שיש לא אני, אז לא הכל בתוכך. אלא אם כן, אלא אם כן, אתה מתכוון אני וכל השאר שבתוכי. אבל אז זה לא אני, אז זה כבר אני. עכשיו, אם כשאתה אומר אני, בחוויה שלך יש משהו שהוא לא אתה, זאת אומרת שכשאתה אומר אני, אתה לא חווה את הדבר שבתוכו סך כל הדברים. כרגע. אה? כרגע. אתה לא חווה אותו. עכשיו, ולכן, עכשיו, הבנו לגבי אני, עכשיו, אני הזה לא חייב להיות קיים. הוא יכול להיות קיים, הוא יכול להיות קיים. התודעה שלך יש שולחן, כיסא וגם אתה. התודעה שלך היא עוד דבר שקיים, יכול להיות קיים, יכול להיות קיים. זה הגיוני? היא לא מוכנית. לא, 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 תקשיב, לא, אל תזמור, בוא תבין. כן. תסביר, מה לא? כן, כן. מה? אני יכול לקבל את זה. יכול ולמה לא לקבל את זה? אתה יכול גם לא לקבל את זה? יכול טיפה... אוקיי, בעיקרון, אבל אתה צודק שהחומר שממנו אתה עשוי, החומר שממנו עשוי התודעה שלך, הוא לא יכול להיעלם. למה? כי הראשון הראשון בשרשרת לא יכול להיעלם, כי הוא הראשון. אני לא מבין את הראשון. בגלל שראשון, אז אמר שיש גם משהו... לפנות? אתם מראשון, אני אגיד שורש. לא משנה, שורש. לא, כי ראשון... באופן יחסי למה שאנחנו מדברים הוא הראשון. אתה מבין מה שאני אומר? אני מבין מה שאתה אומר. אתה אומר, כי עצם שאמרנו הראשון, זה אומר שהוא לא סך כל הדברים. נכון, אבל זה נכון מנקודת המבט של אחרי שיש עוד דברים. מה שאני אומר, הוא הראשון, אני מתכוון לומר, ביחס שלנו הוא הראשון. ביחס של מי? אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך יהיה את התפיסה שבה הגעת לדבר שאתה לא יכול לפרק אותו יותר. אוקיי. הוא הראשון, סליחה, הוא... זה לא משנה אם הוא ראשון או לא, כי יכול להיות שזה לא משנה. יכול להיות שהכל ביחד. לא תאמינו, בוודאות של 100% שזה כתוב. הנה, תראה מה זה, מה כתוב. תכף תראה מה כתוב על הזמן ועל המקום. שבן אדם חושב ש... לא משנה, שהוא ממלא את הזמן ואת המקום. יש פה על זה, כן כתוב על המקום. טוב, ואפילו... סתם, בעמוד אחד נכנס על זה משהו. קיבלנו דעת המחווה. טוב, אפילו הזמן והמקום עצמם... לא, ואפילו הזמן... לא, כי הנושאים האלה הם מספיק חשובים שקשורים לזה, לגבי הבחירה החופשית. כי כשאתה אומר, יש לי בחירה או אין לי בחירה, תלוי מי אתה. נכון. אם אתה זה הגוף, אז אתה לא קשור למה שקורה שם. אבל אם אתה בתוכך הזמן במקום, אז אתה קשור למה שקורה שם. תלוי מי אתה. שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? בטוח של הגוף. התודעה, גם התודעה שלך, התודעה שלך שם. אז מה קורה שם? מה קורה בסין? אתה יודע מה קורה בסין? אם סין זה בתוכך, אז מה קורה שם בסין? תגיד לי מה קורה בסין. זה לא בתוכך, זה בחוץ. נכון? השאלה שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? טוב, ואפילו הזמן במקום עצמם, גם הם, קיומם לא מחויב. ומאחר שקיומם של הזמן במקום הוא עצמו רק אפשרות, כי הם יכולים גם לא להיות קיימים, ממילא זה אומר ששום דבר בעולם קיומו לא מחויב. כי הכל קיים בתוך זמן ומקום כלשהו. וגם התודעה תופסת זמן ומקום. כי יש את הזמן והמקום של האני ושל התודעה, ויש את הזמן והמקום של מה שאינו אני, שנפרד מהאני של האדם וכו'. אז מה אמרנו? אמרנו בפשיטות, שגם הזמן והמקום, לא רק שאתה לא חייב להיות קיים, כי יכול להיות יקום מדהים גם בלעדיך. אלא שגם היקום עצמו והזמן והמקום, גם הוא יכול לא להיות קיים. כן. לגבי זמן ומקום. זמן ומקום זה לא אותו דבר בעצם? או זמן זה לא... אתמול וירושלים. זה השתלות של דברים במקום, לא? אתמול. כן. וירושלים זה אותו דבר? זה שני קנה מידה. יש קנה מידה של הזמן, יש קנה מידה של מקום. זה לא אותו דבר. זה כאילו שני קנה מידה. נגדיר אותו? כן, עבר הווה עתיד. שעה. השעה זה השתנות של... זה חוויה, זה חוויה. מה שהיה, מה שיש ומה שיהיה. יש לך נצר פירוקים שזה מה שלושה. אני רואה זמן רק שינוי של... שינוי. אם אין שינוי אין זמן.
שאלה אם זה נכון או שאני... זה חוויה יותר מאשר, אנחנו כאילו מגדירים משהו שהוא... איך אתה מגדיר יום, שנה, חודש, יש תנועה של השמש שדור? אם לא היית יודע להבדיל בין שום שינוי, לא היה זמן. אם הייתה רק ישות אחת קיימת, לא היה לפני, אחרי, קדימה, אחורה, לבן, למטה, לא היה זמן, לא היה מקום. אם הייתה קיימת רק ישות אחת... אתם קשורים, זמן ממקום. קשורים? לא אמרתי שהם לא קשורים, אמרתי שהם לא אותו אחד. ברור שהם קשורים, הם קשורים, נכון. אם לא היה זמן, לא היה מקום, זה הכוונה. כדי שלא יהיה זמן, צריך שלא יהיה שום דבר ואז אין מקום. כדי שלא יהיה מקום, צריך שלא יהיה שום דבר ואז אין זמן. ולכן, מהפרספקטיבה שלפני הזמן אין מקום, הפרספקטיבה שלפני המקום אין זמן. אתה יכול להתחבר למהות הראשונה של אלוהים ולהגיד, כאילו, מה הייתה התכלית הראשונית ראשונית? כן, למה לא? שבכל לא יודעת להחליט, אתה... ברור שאתה יכול. ברור שאתה יכול, אתה גם יכול להתחבר לזה. להתחבר בזה, להגיד את זה? כן, גם הפרספקטיבה של אלוהים אתה יכול להגיד את זה. למה אני אומר להיות אלוהים? כי אם לא תהיה אלוהים, אתה רק יכול לשער. אבל אתה יכול להיות אלוהים ומהפרספקטיבה שלו להתבונן. ואז מה אני אראה? מי שזה סתם משחק או... אז אתה יודע מה, תראה. מה סתם, מה סתם? סתם, ואז אתה תראה שאין שאלה בעיקרון. שמעת? שמעת מה תראה? ואז אתה תראה שאין שאלה, מה התכלית. אתה פתאום תגלה דברים חדשים, פתאום תגלה שכה חדש לדעת איזה שאלה מטופשת זאת. מה חשבתי בדעתי? שאלות... מה התכלית? מה שאלה פילוסופית עמוקה? כל כך קשה לבן אדם, כאילו, לשאול עם החוסר תכלית? כן, כן, אתה, קשה לך כאילו היית בפעם קודמת, מסביך את זה עוד פעם. לא, שנייה, הייתי פה כתוב בתודעה, תופסת זמן במקום. אני יודעת שאתה תרצה לשאול על זה, ברור. הסברנו בפעם הקודמת לגבי התודעה תופסת זמן ומקום. הסברנו כזה דבר. איפה זה? תקשיב, אבל לא אכפת לך, תקשיב שנייה, רגע. יש שתי פרספקטיבות. אחד, אני אומר לך, אתה יודע, לא רק שאתה לא חייב, לא רק שאתה שבתוך הזמן והמקום לא חייב להיות קיים, אלא גם הזמן והמקום שאתה בתוכם לא חייב להיות קיימים. כאילו אם נעלה